ברוכים הבאים לאתר מפתח התקציב. אז קודם כל אנחנו רואים כאן הסבר קצר ונחמד על איך בעצם בנוי תקציב המדינה. מאוד מאוד מומלץ. אחרי זה אנחנו רואים אשכולות של חלוקת התקציב לנושאים רוחביים. אז תחת שירותים חברתיים יש לנו כאן את תקציב הבריאות, תקציב החינוך, רווחה, תרבות. תחת ביטחון וסדר ציבורי אנחנו רואים גם את תקציב הביטחון וגם את תקציב ביטחון פנים. ויש לנו עוד אשכולות, אנחנו עוד נחזור לזה בהמשך. בינתיים שימו לב שהם כולם צבועים בצבעים שונים. עכשיו בואו נחפש משהו בתקציב. אני אחפש את משרד החינוך. קיבלתי רשימה ארוכה של תוצאות, יש כאן גם סעיף תקציבי, בקשה פטור ממכרז, מכרז משרדי ועוד ועוד תוצאות, ככל שאני גוללת נטענות עוד תוצאות. ואני רוצה לעשות סינון ולבחור רק סעיפים תקציביים. קיבלתי רשימה ארוכה של סעיפים, ומה אני יכולה ללמוד עליהם? אז קודם כל, משרד החינוך, אני רואה שהמספר שלו זה 20. אני רואה את השנים שבהם התקציב הזה היה קיים, אז יש לי אותו מ-97 עד 2019. למה רק 97? מה לפני 97 לא היה משרד חינוך? זה כי יש לנו נתונים רק מ-97. ואיך זה קיים ברצף? הרי פעם זה היה משרד החינוך, התרבות והספורט, פעם משרד החינוך והתרבות. אז במקרים מסוימים, מפתח התקציב יודע לחבר תקנות ששמרו על המספר רק השם שלהם השתנה. ומה עוד אני רואה כאן? שהסכום בתקציב הזה הוא 60.4 מיליארד שקלים. זה סכום של השנה האחרונה של 2019, כמובן לא של כל השנים האלה. כאן אני רואה שהסעיף הזה מסווג כשירותים חברתיים, חינוך, וזה מה שקובע את הצבע של התיבה הזאת. ועכשיו תזכרו בצבעים שראינו באשכולות בדף הראשי. חוץ מזה, אני יכולה לראות איפה התקציב הזה נמצא. אז משרד החינוך השני יושב תחת פיתוח לאומי, מיזמים לאומיים, מיזמים לאומיים במגורים. אז זה בעצם לא משרד החינוך, אלא תקנה של 8 ספרות שיושבת תחת סעיף פיתוח לאומי. ועכשיו אני אכנס לתוך משרד החינוך. בדף משרד החינוך אני רואה קודם כל קטע מילולי מעניין, שמספר לי שבשנת 2019 תקציב משרד החינוך עומד על 60.4 מיליארד שקלים, ויחד עם הכנסות עצמיות של 384 מיליון, סך ההוצאה תחת סעיף זה הן 60.84 מיליארד ש"ח. מה זה הכנסות עצמיות? אז משרד החינוך יכולות להיות הכנסות מתשלומי הורים, ממכירת ספרי לימוד, משכר לימוד, אבל גם ממה שנקרא תקנות השתתפות מכספים שמעבירים למשרדים אחרים. אנחנו נראה תקנות כאלה בהמשך. חוץ מזה, אני רואה כאן איך מתחלקת ההוצאה בסעיף הזה. אז כמעט 40% הולכים לשכר, ואני באמת יודעת שמשרד החינוך משלם משכורות למורים. 57% הולכים לתמיכות והעברות, ואני גם יודעת שמשרד החינוך מעביר כספים לרשויות מקומיות ולהרבה גופים שמבצעים פרויקטים של משרד החינוך, ופחות מ-3% הולכים לרכש. מתחת לטקסט הזה אני יכולה לראות את מבנה התקציב, כלומר מהן התוכניות שנמצאות תחת סעיף משרד החינוך. אז אני רואה כאן יסודי וחטיבות ביניים, חטיבה עליונה, חינוך מיוחד, ואני אכנס לתוכניות חינוכיות משלימות. הגעתי לדף דומה של תוכניות חינוכיות משלימות, זה תחום פעולה של 4 ספרות, ואני רואה את הספרות האלה גם בכתובת של הדף. זה מתחיל תמיד בשני אפסים, ואז המספר של הסעיף, והשנה שלגביה הדף הזה מציג נתונים. חוץ מזה, אני יכולה, חוץ ממבנה התקציב, אני יכולה לראות גם שינויים בתקציב. זה בעצם גרף של כל ההיסטוריה התקציבית של השנים שבהם התת-סעיף הזה היה קיים, ואני רואה בכחול זה התקציב המקורי, בכתום זה השינויים שקורים בתקציב במהלך השנה, זה העברות התקציביות, והירוק זה הביצוע בפועל. בעצם נתוני ביצוע יש לי רק מ-2016, כי נתוני הביצוע מתפרסמים כשנה וחצי או שנתיים אחרי סוף השנה. מתחת לגרף יש לי גם את הטבלה של ההיסטוריה התקציבית, פשוט בצורת טבלה, ואני יכולה גם להוריד אותה לקובץ אקסל,
לעשות ניתוחים אצלי במחשב. עכשיו בואו נחזור לעמוד הראשי ונסתכל שוב על האשכולות. אפשר כאן בלחיצה על הלוגו, ובואו נראה את חינוך תחת שירותים חברתיים. נכנסנו לדף של הנושא הרוחבי חינוך, ואנחנו רואות כאן שני סעיפים, גם משרד החינוך, אבל גם סעיף נוסף של חינוך. ניכנס ונראה שזה עוד סעיף, מספרו 60, והוא מיועד בעיקר לפיתוח ותחזוקה של מבני חינוך. הרבה פעמים למשרדים יש סעיף נפרד לתקציב פיתוח. אז בעצם ראינו שהאשכולות מאפשרים לנו לראות במרוכז סעיפים שונים ששייכים לאותו נושא רוחבי. זהו, להתראות בסרטון הבא.